כתלמיד בית ספר עממי ותיכון, הוקסמתי על ידי שני תחומים רחבים, ההיסטוריה והכימיה. ושקלתי ברצינות רבה להתחיל בלימודי היסטוריה באוניברסיטה עם סיום התיכון. באותה תקופה למדתי קצת על מדעי הכימיה. וכאשר השוויתי את מדעי ההיסטוריה ואת מדעי הכימיה, החלטתי שמדעי ההיסטוריה הם מרתקים, אבל הם מהווים הסבר מחדש של תופעות שהיו ידועות ומובנות. מאידך, מדעי הטבע עוסקים בהבנה של תופעות חדשות, הבנת החוקים והעקרונות הכלליים, וזה לא קיים בהיסטוריה. מדינת ישראל היא ייחודית מבחינת התפקיד המרכזי שהמדע ממלא. מדען אמריקאי חייב לדאוג אך ורק לרמה המדעית של מחקריו. מדען ישראלי חייב לתרום לחינוך המדעי, היות ומדינת ישראל מבוססת על יתרוננו האיכותי.